טריק, כיצד מעלימים מטבע בעזרת שתי כוסות. מה צריך? קחו נייר לבן ושתי כוסות שקופות. מרחו מעט דבק על שפת הכוס האחת, והדביקו על פתחה עיגול מאותו סוג נייר בגודל הפתח. הפכו את הכוס שהכנתם על הנייר הלבן, כאשר הפתח הסגור מופנה כלפי מטה. הניחו מטבע לצד הכוס והפכו עליו את הכוס השנייה. כעת שאלו את הצופים אם הם רוצים לראות איך המטבע נעלם. אחרי שהצופים ישיבו בכן נמרץ, אמרו את מילת הקסם, החליפו במהירות את הכוסות, ואוף, אין מטבע.